אנחנו קבוצת חקלאי עתיד מבית הספר אבן חן שבשוהם, וכמו שאתם בוודאי יודעים, אתם בוודאי גם התחלתם את פרויקט ההמצאות שבו אתם אמורים להמציא המצאה שעונה על בעיה מסוימת. אז אנחנו באנו להציג לכם את ההמצאה שלנו, הג'יפ הברמן והג'יפ החקלאי. עכשיו, הבעיה היא שנכון שאתם רוצים לשתול זרעים, אתם צריכים ללחך את הידיים, אתם נסרטים, אתם מתכופפים, וכל זה עסק שלא נעים לכולנו. אז בעצם ההמצאה שלנו עונה על הבעיה הזאת. עכשיו אנחנו נסביר לכם איך בדיוק ההמצאה שלנו עונה על הבעיה. אוקיי, תכירו, זה הג'יפ הברמן, תגיד שלום. הברמן הוא נוסע על האדמה עם שני מכלי המים שלו, שמכלי המים הם מחברים מים על הגלגלים. גלגלים הרטובים משקיעים, מרככים ועושים גומות באדמה. אחרי שזה עשה גומות באדמה, נוסע הג'יפ החקלאי. הג'יפ החקלאי מיכל הזרעים שלו מהרעידות ומהטרטורים. הזרעים מסתננים דרך החורים שקיימים במכל, הישר לתוך הגומות שהג'יפ הברמן עושה. רק חשוב מאוד לדייק בזה. אחרי שעשיתם את זה, כל מה שנשאר זה לכסות את הגומות בעזרת מעדר או את חפירה. והפעולה הזאת בכלל לא צורכת התלכלכות או התאמצות, זה לוקח כמה דקות. אז הנה, מה שפעם לקח שעה, לוקח עכשיו כמה דקות פשוטות. אז כל הזכויות שמורות לקבוצת חקלאי עתיד אבן חן. אז זמינו עכשיו. ביי!